טוב, עד עכשיו סגרתי ואטמתי את כל החורים. פה את זוכרת שהיה חור, סגרתי, השפכתי לאפוקסי, עשיתי רובה חדשה מסביב, שמתי ממיר חלודה, כאן אטמתי וסגרתי, זה לפני הצביעה, כן? פה שמתי, השפכתי עם החורים, פה היה חורים. זהו, זה החלק לפני הצביעה. תכף עכשיו אני מתחיל עוד מעט לצבוע את כל האמבטיה בלבן ויראה חדש, את רואה פה איפה שהסיפון, את רואה הכל לא היה רקוב, איזה נרוסטה ואיזה זה, הכל פה שבור היה, זה עולה לתקן ולשבור את כל האמבטיה, אז תיקנו. זה עכשיו לפני הצביעה, אני אשלח לך עוד מעט סרטון שאני אסיים לצבוע ותראי איך זה ייראה בסיום העבודה. תודה. טוב, זה סיימתי. זה נראה ממש חדש. מבריק. יפה. עבודה לא קלה, הייתה גמורה. עבדתי ממש קשה. הנה כבר 3, מהבוקר עד 3. כמו שאמרתי, זה כמה שעות טובות. טוב, אחלה. עדיף להחליף את הברז, כי הברז נוטף מים. אמנם שמתי שקית ניילון, והוא שעשה את החלודה בתחתית, אז מומלץ להחליף ברז. זה לא יחזור לך שוב, כי הברז מתפקד. הנה, שמתי פה שקית ניילון. אחלה, תודה.